לכם ערב טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי למהדורה המוקדמת מיד על הקורונה שמרימה ראש שוב. נשמע קצת על ההיערכות, נברר האם כדאי להתחסן מיד כשיגיעו החיסונים או שמה כדאי לחכות. נדבר עם השר לירושלים ומורשת הרב רפי פרץ על ההיערכות במפלגות מימין לליכוד, האם הם מתכוונים לייצר מפלגה חדשה מנותקת מהימין החדש. נדבר על מה שקרה בוועדה לבחירת שופטים. הוועדה לבחירת שופטים בחרה אתמול 61 שופטים ורשמים בישיבה שהתקיימה בהרכב חסר וללא שלושה חברי ועדה. מי אמר משילות השמאל ולא קיבל? נהיה גם עם יעל שבח, אלמנתו של הרב רזיאל שבח, לקראת יום שידורי מיוחד לחנוכה כאן בערוץ 20. פתיח ומתחילים. אנחנו פותחים בקורונה. 1,230 חולים הובחנו בנגיף ביממה האחרונה, יותר מ-3% מהבדיקות חיוביות. מצטרף אלינו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום. סליחה. לא איתנו, תכף נשמע ממנו, אבל כן. נאמר שלום למלי קושה, אחות ראשית ומנהלת אגף סיעוד במאוחדת, שלום לך. איתך אני רוצה לדבר על החיסונים. אנחנו שומעים על ההיערכות שהחיסונים עוד רגע כאן, ואני שואלת את עצמי, עד כמה את מרגישה בטוחה לקחת חיסון שבטח התכווץ הזמן שבו עושים ניסויים עליו ולהתחסן? קודם כל צריך לזכור שהגל השלישי בפתח ומספר המומתים רק הולכים ועולים, והמפתח לניצחון על המגפה זה חיסונים. ובערב חג החנוכה צריך לזכור שיש לנו נס במדינת ישראל, שיש לנו את היכולת לקבל את החיסונים ולהתחסן. ומי שלא מנצל את האפשרות להתחסן נגד קורונה, מפספס את החופש שלו ואת הבריאות שלו. אבל אחד הכללים הראשונים ברפואה זה קודם כל אל תזיק. אם אתה לא בטוח, נכון, תשאיר מאוד. את זה ככה. עכשיו אנחנו יודעים שעשו ניסויים. אנחנו יודעים שמנהל התרופות בארצות הברית גם אישר לקצר את תקופת הניסויים כדי להביא את החיסונים. צריך לזכור שהכל נעשה במקביל. Mm-hmm. שום שלב לא התקצר. בוצעו כל השלבים. Mm-hmm. וצריך לקחת בחשבון שכבר 250 אלף איש קיבלו את החיסון. וכרגע, מדינת ישראל וכרגע ומשרד הבריאות צריכים להיות, אנחנו צריכים כאזרחים להיות סמוכים ובטוחים על הצוות האיכותי שקיים, שבוחן את הבטיחות ואת היעילות. בלי זה לא היינו המדינה שנערכת לקבל את החיסונים. בריטניה כבר החלה לקבל לחסן את האזרחים. מדינת ישראל מחכה ל-FDA, ב-10 לחודש פייזר מגישה, ב-17 מודרנה מגישה. אנחנו בקופה, במאוחדת, ערוכים לכל תרחיש. אנחנו מחכים לאור ירוק ממשרד הבריאות, ואנחנו נערכנו גם עם מוקדי התחסנות, גם עם היכולת לתעד, גם עם הנושא של השינוע, כי צריך לזכור שפייזר נשמר בהקפה של 70, מינוס 70, וכשמפשירים אותו הוא טוב ל5 ימים, כך שאנחנו נערכים לקבל את זה. מבצע לוגיסטי מורכב, אבל צריך לזכור שחיסונים זה הברד אנד באטר של הקהילה, כך שאנחנו יודעים להערך לביצוע חיסונים. נכון שכרגע המבצע הלוגיסטי הוא מורכב, אבל אנחנו מסנכרנים את הכל, עובדים בשיתוף פעולה עם משרד הבריאות, ואנחנו נערכים עם כל מה שצריך, כולל זימון תורים. את עושה הבדלה בין חיסון מבוגרים מקבלים את המחלה יותר קשה לבין ילדים? כי אנחנו לא ראינו, לשמחתנו, ילדים שמגיעים למצבים קשים בעקבות קורונה. לא, אבל צריך להסתכל מבחינת הניסוי שבוצע. פייזר ביצע את הניסויים שלו מגיל 12 ומעלה. מודרנה לא ביצע את הניסוי לילדים. אז ילדים לא מתחסנים בשלב הזה. אז הצוות המקצועי יושב, אנחנו מחכים להמלצות של משרד הבריאות, אבל קרוב לוודאי ששתי האוכלוסיות הראשונות שהתחסנו זה הצוותים הרפואיים, שכולנו צריכים לשמש דוגמה, והאוכלוסייה המבוגרת. אוקיי, אז אנחנו כמובן מחכים ושמחים שאתם נערכים. מלי קושה, אחות ראשית ומנהלת אגף סיעוד במאוחדת, תודה רבה שהיית איתנו. ועכשיו נאמר שלום ליאיר קראוס. שלום, ערב טוב, שרה. אז בואו נמשיך רגע את השיחה שלנו על החיסונים. עד כמה זה עוד מעט כאן?
זה קורה, זה ממש קורה. ההכנות בישראל בצורה גדחתניות מאוד נעשות. כבר מכינים את המערכים לקבלת החיסונים בטיסות, גם מקפיאי ענק ומקררים כדי לאחסן את החיסונים ולהפיץ אותם לרחבי המדינה. יש מתחת לפני השטח גם ויכוח או סוג של קרב יוקרה בין מי יהיו אלו שיוביאו את מבצע החיסונים. כאשר שר הבריאות יולי אדלשטיין אומר לי שהוא שואף לכך שבקופות החולים הם אלו שיובילו את מבצע החיסונים, ומנגד בפיקוד העורף אומרים שהם מרגישים שהם עם היכולת והנכונות והיכולת המורכבת להפיס את החיסונים ברחבי המדינה. למה אני לא מופתעת שיש פה מלחמות של קרדיטים, כאילו זה לא היה כאן בחודשים האחרונים? די מדהים. עכשיו תגיד, בואי נתווכח על זה, אני כל כך שמח שסוף מתווכחים על משהו של מי תן את התרופה למגפה הזאת. מי הראשון לתת. כמה אנחנו קרובים לסגר שלישי? זה נראה שאנחנו קרובים מאוד, אנחנו מסתכלים על העלייה, את זוכרת מילה שכבר... מה זה קרובים מאוד? כולם עם הפנים לחנוכה. חנוכה, אנחנו כל אחד עם עצמו או עם המשפחה? אז כרגע דנים בזה בקבינט הקורונה, סגר לא יהיה. מה שכן יהיה, כנראה, למרות שפרויקטור קורונה, פרופסור נחמן אש, אומר ממש לפני כמה דקות בדיוני הקבינט שכבר התחילו אתמול, אני מזכיר לך שהוא לא בעד עוצר לילי, כי הוא לא יודע מה האפקטיביות של כך, אבל ככל הנראה הממשלה תחליט על עוצר לילי במהלך ימי החנוכה, למשך 3 שבועות, כאשר הרעיון הוא בעצם למנוע מאיתנו בשעות הערב להיפגש עם בני המשפחה המורחבת, ולהיפגש בהתכנסויות משפחה גם חוצת ערים, כך שראינו לבודד כמה שיותר את האפשרות של תחלואה. זה ככל נראה אחת ההחלטות שיקבלו. ובכל אופן אנחנו נמצאים בנקודה מאוד מאוד קריטית, כי כבר התחלנו את הגל השלישי. המילה אקספוננציאלית מוכרת לך? כן, חזרנו לדבר במילים האלה, וכבר אנחנו רואים כיצד המגפה מתפשטת בצורה אקספוננציאלית, מתחילה בהכפלה של 1,000, 1,300, 1,400, ובשבועות הקרובים יכולה גם להגיע ל-7,000 מומתים חדשים ביממה, בממוצע, תוך 3-4 שבועות, נהיה במקום הזה, אם לא נצליח לייצר את המגפה בשלב הזה. אם נורא נבהלנו מהמספרים האלה בסגר השני, נראה שאנחנו מתחילים להתרגל למין אקורדיון שכזה. בהחלטה שדברים ייסגרו, מה ייסגר קודם? קניונים? קניונים ומסחר, זה כרגע בשלב הראשון, כאשר ההבנה היא שמערכת החינוך היא הדבר האחרון שתיסגר במדינת ישראל. מה שכן, בערים אדומות, נגיד אפולה, שנחשבה שהיום הפכה להיות העיר האדומה הראשונה, העיר היהודית האדומה הראשונה, שם הלימודים יעצו בכיתות ה' ומעלה, לפחות בשלב הראשון. מה זה אומר שעיר אדומה? כמה חולים יש שם או שהתקלתי אותך? זה אומר עלייה של מ-20 חולים ל-75 חולים, יותר מ-50 ומשהו חולים בתוך פחות משבוע. כאשר אגב, אם את רוצה להיכנס לזה, זה מרתק מה שקורה באפולה כדי ללמוד. כן. כיצד עיר הופכת להיות אדומה? מעניין. מספיק 3 אירועים. 3 אירועים שהביאו את העיר בתוך פחות משבוע להיות עיר אדומה. איזה אירוע אירועים? אחד, משפחה. אירוע אחד, משפחה חרדית, סבא, סבתא, 13 ילדים ונכדים, נפגשים כולם בערב שבת לארוחה, מדובר כבר ב3-4 תאים משפחתיים, אחד מהילדים היה אסימפטומטי, גרם לכולם להידבק, אלו הדביקו עוד ועוד ועוד, הפיצו את המחלה שמגיעה מתוך האירוע של ארוחת ערב משפחתית. אירוע נוסף, האירוע מתוך השלושה, מסיבת אלכוהול של חבר'ה שיושבים ומתאספים, 8 מתוכם חולים ומדביקים אחד השני, אלו חוזרים הביתה, מדביקים בני הזוג. אירוע השלישי זה אירוע של מורה, יום הראשון מגיע ל3 בתי ספר, מרגיש לא בסדר, חוזר הביתה לנוח, למחרת מרגיש יותר טוב, ביום השלישי כבר חוזר לבית הספר, מדביק אחרים, לא נבדק לקורונה ומפיץ את המגפה. בעצם אנחנו מדברים שלושה אירועים שיצרו מעגלי הדבקה שבתוך שבועות יהפכו לתחלואה קשה ולתמותה חס וחלילה. כן, האמת שחשוב להיכנס לפרטים, כי כשאנחנו מדברים על מספרים גדולים, לפעמים זה עוזר לנו להחליט שזה לא קשור אלינו. כשאתה נותן דוגמאות קונקרטיות, אז אני מאמינה שגם הצופים שלנו מבינים. ושמעתם על זה לראשונה כאן, זאת אומרת, המידע הזה לא מועבר לא על ידי פיקוד העורף ולא על ידי משרד הבריאות. למה לדעתך? זה כלי מאוד חשוב להסברה.
בינוניות, קטנות, לא יורים למקום הנכון. זה מידע שאפשר לגלות, זה מידע שאחרי 10 חודשים של מגפה מצופה שידעו, כי בסופו של דבר זה הדבר הכי אפקטיבי ביותר כדי להסביר לציבור. לא אני מבקר, לא אני אומר את זה, גם קבינט מומחי הקורונה, קבינט המומחים המייצים לקבינט הקורונה, גם הם טעו בשבועות האחרונים כיצד ייתכן שבמתפקוד העורף לא יודעים להגיד את הדבר הבסיסי והחשוב הזה. לציבור. כן, יאיר, בהזדמנות זאת תודה שאתה ככה עוקב ומנער אותנו מפעם לפעם. תודה שהיית איתנו. בשורות טובות. אמן. אנחנו עכשיו למשבר הפוליטי, מצטרף אלינו השר רפי פרץ, השר לענייני מורשת וירושלים, הבית היהודי, שלום. ערב טוב שרה, ערב טוב לצופים. נגיד שבבחירות הקודמות הייתי ברשימה איתך לכנסת, בפעם הקודמת היית מספר 2 של בנט, מבחינתך הקונסטלציה הזאת עוד רלוונטית? תראי, אני עוסק עכשיו בשני נושאים. נושא אחד זה כמובן עיסוקי המקצועי במשרד ירושלים, דאגה לקורונה ברחבי העיר, בבתי החולים, פרנסת התושבים, תיירות, מלונות, והנושא השני זה בניית הציונות הדתית. כולה תחת דגל אחד, מפלגה אחת גדולה, מאוחדת. בנט ראה בעצמו הרבה זמן מנהיג הציונות הדתית, זה עדיין נכון? בנט אמר מפורשות, ואמר את זה בישרות, שמפלגה שמפלגת ימינה, מפלגה ימנית, ליברלית, ישראלית, ולא עוד ציונות דתית. אני חושב שחייבת להיות מפלגת ציונות דתית, צריכה להיות גדולה, היא צריכה להניף את הדגלים של תורת ישראל ועם ישראל וארץ ישראל, את המלחמה שלנו נגד המשפט, נגד אירועים כמו שהיו לנו מחפירים, כמו שהיו אתמול, שנבחרים 61 שופטים בשלוש שעות בערך, ללא נציגות של נבחרי ציבור, להילחם בנושא הריבונות. אנחנו צריכים להניף את הדגלים שלנו, לא משאירים שום דגל בצד. לכן כתבתי, שלחתי מכתב לכל הפעילים וקבעתי לוח זמנים. אני מודה שאחרי ההצבעה שבוע שעבר עלו להיות שיהיו בחירות, ואני לא רוצה לתפוס את עצמנו ברגע האחרון. אוקיי, אז תכף נגיע. אני רק רוצה ברשותך עוד משפט על הימין החדש, על בנט ושקד. הם הגיעו כמו ההבטחה הגדולה של הציונות הדתית. מה קרה בעצם? הם הרסו את המפלגה הזאת? הם השתמשו בה כדי למקפצה למשהו אחר? אני ממש לא נכנס לראש שלהם. הם יכולים לענות בשם עצמם. אני רק יודע מה הם אמרו בפרסיה, ובפרסיה הם אומרים ש... ובכנות הם אומרים שהם מפלגה ליברלית ימנית, ואני חושב שאנחנו חייבים לחבר את כל הכוחות, ואני קורא לכל הכוחות בציונות הדתית לבוא תחת דגל ציונות הדתית פוליטית אחת גדולה. אוקיי, אז איך אתה רואה את זה מבחינת רשימה? כי גם אתה לא תצליח להביא לבד 4 מנדטים, מי יהיו השותפים שלך? איך אתה רואה את מה שקורה מימין לליכוד? אם אנחנו נחבר את כל הכוחות, אנחנו נצליח להגיע ל5 ול6 מנדטים לדעתי. מי? שמי יהיו בעצם... אני בסיבוב... אני לא נכנס לפרטים. כל מי שדגלי הציונות הדתיים יקרים לו מוזמן, ויהיו בחירות, ומי שיעמיד את עצמו כמועמד, אם הוא יבחר, הוא יהיה יושב ראש, אם הוא בחר לרשימה, הוא יהיה ברשימה. רגע, אבל אתה מדבר על רשימה אחת, או לעשות חיבורים למשל עם בן גביר, למשל עם מפלגת נועם? אני מדבר על זה שתהיה רשימה אחת בסיסית של הציונות הדתית, ובשלבים יותר מאוחרים, אני לא עוסק בזה עכשיו, נתעסק גם בחיבורים, אבל קודם כל לבנות סוף סוף את בית הציונות הדתית הפוליטית בצורה הראויה לו. אוקיי. וזאת הכוונה שלי. ואז אתה מדבר עכשיו על בתוככי הבית היהודי, לבנות רשימה, לעשות בחירות בפנים, ואני שואלת אותך על חיבורים מימין לנתניהו. מה אפשר שיקרה שם? אני אמרתי עוד פעם, אני לא מתעסק עכשיו בחיבורים שיהיו, אני מתעסק עכשיו בדבר העיקרי, וזה בניית הציונות הדתית. ואני קורא לכולם, כל מי שהציונות הדתית יקרה לו,
ורוצה להניף את הדגלים האלה, ולא לא להגיד ששמים כמה דגלים בצד. אנחנו ממשיכים להניף את דגל הריבונות ואת דגל אהבת ישראל ואת דגל ארץ ישראל ואת המעורבות, וכמובן את המלחמה בקביעת גבולות המשפט. אתה מאוכזב מבנט שהוא שם כמה דגלים בצד כי הוא אמר עכשיו קורונה זה הדבר החשוב? אני מאוד מכבד אותו ואני מכבד את מה שהוא אומר. אני לא נותן לזה ציונים, אני רק אומר דברים ברורים. הוא אומר איפה הוא נמצא, ולאור זאת אני חושב שלצד המפלגה הזאת צריכה להיות בימין עוד מפלגה ימנית, ברורה, אוהבת העם והארץ, מפלגת הציונות הדתית. מה מבחינת סמוטריץ', הוא ככה עלה על הגל יחד עם בנט, הוא מרגיש שהוא כבר שייך לא רק לציונות הדתית. מה אתה חושב, הוא צריך לחזור למפלגה ציונית דתית? כן, אני חושב שהוא איש הציונות הדתית, והמקום הטבעי של אנשי הציונות הדתית זה במפלגה של הציונות הדתית, ולא במפלגה ימנית ליברלית. לסיום, אני אשאל אותך, רב רפי, אמנם זה נושא לדיון רחב, אבל איך תשכנע את בני הציונות הדתית שעוד צריך מפלגה כזאת? מפוזרים בכל המפלגות, מכחול לבן ועד הליכוד וימינה, אולי לא צריך מפלגה מיוחדת לציונות הדתית? שאלה יפה, שרה. אני מסכים שהשאלה היא שאלה שמנסרת לנו בחלל האוויר מדי פעם. אני משוכנע שיש מקום כמובן למפלגת ציונות דתית. היא לא סקטוריאלית. אנחנו, הציונות הדתית, הדגל האמיתי שלה זה אהבת ישראל ותרומה לכל עם ישראל. אנחנו אחרי הגירוש מגוש קטיף הלכנו ליישב חבל ארץ בחלוצה, לא דאגנו לעצמנו, הלכנו למקום שראש הממשלה דאז ביקש ממנו להגיע אליו. הבנים שלנו נמצאים בצבא, נמצאים בכלכלה, נמצאים בכל מקום אפשרי, ואנחנו רוצים להצמיח את כל המפעל, את כל מפעלי הציונות הדתית לטובת עם ישראל. בהחלט, בהחלט יש מקום מיוחד למפעלים האלה של הציונות הדתית. הם עושים עבודה נפלאה ורואים את התוצאות בכל הרחבי הפעילות הישראלית. השר הרב רפי פרץ, תודה רבה שהיית איתנו. שלום שרה, שלום וערב טוב. נתראות. הוועדה לבחירת שופטים בחרה אתמול 61 שופטים ורשמים בישיבה שהתקיימה בהרכב חסר וללא שלושה חברי ועדה שנעדרו מההצבעה. מצטרף אלינו בעניין הזה שמחה רוטמן, והטייטל שלך זה היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. שלום. שלום וברכה. מרוב ובחר. דפים לא כן, רואים את היער. כן, חבר הספר מפלגת בגץ, שבהקשר הזה אני חושב ראינו אתמול תצוגת תכלית של מפלגת בגץ. נכון, אז יש משילות, רק לא של הימין, שוב. יש משילות, רק לא של נבחרי הציבור. במקרה הזה הייתי אומר נכון שיושב ראש הוועדה הוא אכן נבחר ציבור, אבל הוא די תלה את הדגל הזה בשנייה שהוא נכנס למשרד, והודיע שהוא הולך להיות, אפשר לקרוא לזה אולי, משרת הנרצה של הפקידות ושל הגורמים הבלתי נבחרים. אז נכון, יכול להיות שאם נבחרי הציבור ייכנעו מראש ויעשו כל מה שדורשים מהם אנשי מערכת המשפט או אנשי השופטים או הפרקליטים, אז יכול להיות שתהיה להם משילות מאוד גדולה, רק זה לא באמת יהיה שלהם. תגיד לי למה זה חמור מה שנעשה שם. לכאורה ניסנקורן נפנף בכך שיש חברי ועדה, הם לא הגיעו, זאת בעיה שלהם, כמו שאומרים. אז דבר ראשון, צריך לדעת, הנושא הזה כרגע נדון בבגץ. הוגשה היום עתירה, זה כבר התפרסם, הוגשה עתירה של השרה רגב ושל ושל אסנת מארק. הם הגישו עתירה, בית המשפט קבע את להגיב תגובה עד מחר בשעה 5 לעניין העתירה, לעניין צעד הביניים, וזו באמת אחת השאלות המשפטיות שהעתירה הזאת מעלה. האם מותר לכנס את הוועדה כשיש בה פחות משבעה חברים? בעצם מאחר ושלושה לא הגיעו, חוק היסוד קובע, הלשון של חוק היסוד קצת קשה בנושא הזה, יש פרשנות אחת, יש פרשנות שנייה, וזו אחת השאלות המשפטיות. מה שברור שיש פה כוחניות ויהירות, זה בדיוק הנקודה, של מי שמנהל את הדברים, ובוא נגיד ככה, אם המערכת הפוליטית לא הייתה כל כך לעומתית, זה לא היה קורה. זו בדיוק השאלה. זה שימוש פוליטי בוועדה לבחירת שופטים, זה מזעזע. זה בדיוק הנקודה, כי באמת
השאלה של מה פרשנות החוק, אנחנו יודעים שבעבר גם הסיטואציות האלו עלו, ובכל פעם שהסיטואציות האלו עלו, שר המשפטים, המבוגר האחרי כביכול של הוועדה, וגם היושב ראש, גם כאשר היה מדובר בשר פרידמן, גם כאשר היה מדובר בשרה שקד, ששניהם התמודדו עם סיטואציה כזאת של השופטים שאומרים, אנחנו נחרים, פרקו את המוקש הזה. אפילו השר פרידמן שהיה ידוע בטון הלוחמני. כלומר, הייתה להם ממלכתיות בסיסית שלא ללכלך את הוועדה בשיקולים פוליטיים. ועדה זה הבעיה הכי קטנה בסיפור הזה. אני מרחם על 61 השופטים, שחלקם אגב מועמדים ראויים, זה נכון שלחלקם הם מאוד מאוד בעייתיים, אבל חלקם מועמדים ראויים, ועכשיו המינוי שלהם הוכתם, גם אם בגץ יאשר אותו, גם בגץ לא יאשר אותו, 61 האנשים האלו, הוועדה עשתה פוליטיקה זולה, פעם של מפלגת בגץ ופעם של יושב ראש הוועדה ניסן קורן, על גבם. הם עכשיו בני ערובה של המהלך הפוליטי היה עדיף, שניסן קורן היה מוחל על כבודו ועל הכותרת שהוא רצה להוציא במהירות רבה, מנהל את מסע ומתן הפוליטי, נותן גם למיעוט בוועדה, וכן, זה היה מאוד ברור מלכתחילה שהימין יהיה במיעוט בוועדה הזאת, וזה מאוד, זה בעיה שצריך לדבר עליה כבר זו שאלה של ההסכמים הקואליציוניים, ואיך הוקמה הממשלה ודיבורים אחרים, אבל היה מאוד ברור, וייתן להם את המקום שלהם, התחושה, וצריך לזכור, זה לא רק שמירי רגב, שרת התחבורה ואוסנת מרק חברת הכנסת, הם אלו, גם צביקה האוזר פרסם הודעה ממש לאחרונה, גם הוא רואה את ההליך הזה כלא תקין, לא זכור לי שהוא מסמל עמדת, לא עמדת ימין קיצוני ולא עמדת הליכוד לאומתי, הוא חלק מהמחנה הפריטטי. אבל זה לא משנה, ניסן קורן היה צריך להביא הישג פוליטי, והוא השתמש בוועדה הזאת כדי להביא הישג פוליטי. והוא פוגע ב, כמו שאמרתי, ב-61 שופטים שעכשיו מינויים הוא עם קטם, בין אם ימונו ובין אם לא ימונו בסופו של דבר, הוא פוגע בכולנו בהליך, של, בהליך המינוי ובוועדה לבחירת שופטים, ובסופו של דבר האמירה הכי צינית שנאמרה, אז הוא אמר, אצלי הפוליטיקה לא תיכנס. זה הדבר הכי פוליטי שיש. לגופם של דברים, הוועדה הזאת אמורה להיות מאוזנת מכל רשויות השלטון. העובדה שכל נציגי הכנסת באו ואמרו, אנחנו לא חלק מהסיפור, בעצם מונו לנו פה שופטים ללא נציג הריבון. אפשר לדבר עכשיו טכני. אגב, מה חשבת על האמירות של אוסנת מרק, לדוגמה, שתקפה את הילד שקד על זה שהיא לא טיפלה במערכת המשפט כשהיא הייתה שם? אני חייב אמר, הוויכוחים הפוליטיים האלו, אני ממש לא אוהב אותם. אני חושב אני לא רוצה להיכנס לוויכוחים בין הליכוד. זה לא היה מנוחה. אני אמרתי את דעתי בעבר, אני חושב שהשרה שקד בנושא מינוי שופטים עשתה עבודה נפלאה. אני חושב שלו רק, אני אפשר לדבר והעברתי ביקורת בזמנו על דברים אחרים, אבל בתחום מינוי השופטים זה התחום היחידי שקשה מאוד מאוד להעביר ביקורת על השרה שקד. אני חושב שהיה צריך לעשות כל הממשלה הקודמת כשלה, ואפשר להתווכח, ופה אני לא אכנס לוויכוח מי השם בין כל מרכיבי הממשלה, מי התעקש יותר, מי התעקש פחות, אבל אין ספק שהייתה הזדמנות בקואליציה הקודמת להעביר כמה וכמה חוקים טובים של התגברות ושל שינוי שיטת מינוי שופטים. גם עכשיו הייתה הזדמנות, אבל ניסן קורן קיבל את תיק המשפטים. רק תגיד לי, תן לי דוגמאות לשני מינויים לא ראויים בכלל. אני חושב שזה... או דוגמה אחת, אין לנו הרבה זמן. יש מועמד, אני לנקוב בשמות, אני חושב, שוב, מאחר אנחנו לא יודעים כרגע, אני לא רוצה לעשות פוליטיקה על גבם של השופטים, אני רק אגיד בכותרת, יש מועמד לשפיטה שהוכרז אתמול כשופט, בתפקיד רשם, אדם עם עמדות מאוד מאוד בעייתיות בתחום ההגירה, הוא יושב היום בבית הדין לעררים, ובנוגע למסתננים, נותן פסיקות שערורייתיות מאוד מאוד בעייתיות, וקיבל סוג של פרס, אני חושב שזה חמור מאוד, אני חושב שעם תפיסות שהפסיקות שלו גם נמתחו עליהם ביקורת גם מבחוץ וגם מבפנים, והעובדה שהבן אדם הזה קיבל מינוי לתפקיד כזה, מעורר שאלות, בייחוד שאני רוצה להזכיר לכם, כחול לבן לא בדיוק אומרים אנחנו מפלגת שמאל קיצוני, אבל חלק מהמועמדים שהם מינו הם אנשי שמאל קיצוניים שלא צריכים להיות במערכת משפט ממלכתית. אוקיי, זה עוד לא סגור, אז אנחנו נמשיך לעקוב. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך. לעניין הבא, משלחת חירום רפואית הגיעה מישראל לאיטליה לפני מספר ימים כדי לעזור שם במשבר הקורונה. מצטרף אלינו דרור אידר, שגריר ישראל ברומא, שלום. בונסרה, שרה. בונסרה. איך זה נולד? אנחנו גם בעיצומו של גל קורונה. מה, למה היה צריך לשלוח לשם? וואה. האיטלקים פה, הגל השני של איטליה, זה הכל יחסי, את יודעת בחיים. הגל השני פה מאוד מאוד אלים, לעומת הגל הראשון. כבר בגל הראשון הם שברו פה שיאים, וחוו פה טראומה רצינית. איטליה הייתה קרה
קר הניסויים של כל העולם המערבי, ממנה כולם נדעו, ממנה פחדו גם, שצפו בה. בגל השני המספרים התעלו על, על הגל הראשון, אני מדבר יום חמישי האחרון, היו 993 מתים ביום אחד. וואו, באמת מספר מטורף. ואז למה היה צריך אנשי צוות? יש שם בעיה בכל חדר? לפני כשלושה שבועות בערך, כשצפיתי, ראיתי את המספרים, אז באותה תקופה דובר על 30-40 אלף נדבקים בכל יום, נזכרתי שכבר במאי רצינו לעזור ללומברדיה המסכנה, ולא הצלחנו להביא את המשלחת שרצינו, ואז יצרתי קשר עם נשיא מחוז פיימונטה, זה חבל ארץ גדול מאוד באיטליה, 4.5, בערך 4.5 מיליון תושבים, טורינו עיר הבירה שלו, שאלתי את, את נשיא המחוז, צ'יריו, האם הם צריכים עזרה? הוא מאוד מאוד שמח, בכלל הם שמחים שמישהו מתעניין בהם, ואז הוא אמר שהם זקוקים בעיקר לצוותים רפואיים, יש להם את המכונה, יש להם את בתי החולים, בתי החולים קורסים, ואז יצרתי קשר עם השר יולי אדלשטיין, שר הבריאות, משרד החוץ כמובן נכנס פה לעניין ותחיל לארגן, משרד ראש הממשלה, ואז דיברנו עם בית החולים שיבא, שכבר בפעם הקודמת ניסו לארגן משלחת, וכך קיבלנו את האישור המיוחל לאחר שבוע וחצי של תהיות, באמת מה יקרה, מה לא יקרה. סך הכל זה לא משלחת גדולה, מדברים על 20 איש בערך, 20 איש ואישה. איך הם התקבלו אגב? אחים אחיות, ואז הם הגיעו, יום רביעי האחרון קיבלתי את פניהם בשדה התעופה במילאנו, הם נסעו לוורדונו, שם נמצא בית החולים החדש שבנייתו נסתיימה השנה הזאת, זה בית החולים המרכזי של פיימונטה שמטפל בקוביד-19. נהדר, פשוט הם כל כך התרגשו. האיטלקים, יש עכשיו הצוות הישראלי התפזר במחלקות השונות, הם עובדים. וכל דרור, כל בית החולים הזה זה בעצם בית חולים לחולי קורונה, נכון? והצוות שלנו נמצא שם, לכמה זמן הם נסעו? הם הגיעו, קודם כל, מי שרוצה להתעדכן, ייכנס לדף הפייסבוק שלי, אני כל הזמן כותב גלויות מרומא, שאני מספר ומביא גם וידאו, אני רואה שגם אתם קיבלתם קצת מהוידאו של הדוברות, זה יפה. יש שם, הם הגיעו בערך שבועיים, קצת פחות, אבל עכשיו, ממש היום דיברו איתי לשכת נשיא פיימונטה, והם מאוד ביקשו בצורה, הם כל כך התלהבו ואמרו תודה, ואם יפה. אפשר להאריך את שהותה של המשלחת עוד קצת, אנחנו בודקים את זה, אני מקווה שנצליח להשאיר אותם עוד קצת. אני קצת מרחמת עליהם שעד שהם יכלו לצאת מארץ לאיטליה, זה כדי להיכנס למחלקות קורונה. אני רוצה להגיד לך שאני אמרתי להם ביום רביעי כשהם הגיעו, עשינו גם טקס עם נשיא המחוז, עם כל ראשי מערכת הבריאות שם, עם רופאים מבית החולים וגם עם המשלחת הישראלית, ואמרתי להם שהדבר, השליחות והרצון שלנו לעזור להם נובע מצו תנכי עתיק שהעם היהודי שמר עליו המון שנים, כל באיטלקית כמובן, לא תעמוד על דם רעך, על כך שכל המציל נפש מישראל, חכמנו אמרו שלכן נברא האדם יחידי, לומר לנו שכל המציל נפש אחת, כל המאבד נפש אחת, כאילו כן. איבד עולם מלא, כל המציל כן. נפש אחת, כאילו איבד עולם מלא, ולכן אנחנו חשבנו שזה נכון לעזור לידידים בצרה. יפה, אז הצלחת בסוף עם כל הקשיים הטכניים לחבר את הדבר הזה, ואני בטוחה שיש הערכה ואהבה הדדית שם בין הצוותים שמתמודדים עם מלחמת הקורונה. לפני סיום, דרור, מה שלום הקהילה היהודית? הקהילה היהודית, אנחנו מדברים על קהילות יהודיות, יש לנו שתי קהילות גדולות ברומא ובמילאנו, אבל יש גם המון קהילות קטנות. יצא כך שבאופן ספונטני, בלי שתכננתי, נסעתי בעצמי לפיימונטה ושהיתי בטורינו בערך יומיים וחצי, וכך נפגשתי גם עם ראשי הקהילה היהודית שם במקום. המצב שם, בעיקר בצפון, לעומת רומא,
מדובר על אזור אדום או אזור כתום, הכל סגור, עצוב, גם שדות התעופה, הקהילה היהודית כמו... הכל סגור, כלומר אין בתי ספר, אין עסקים? לא, לא, יש, אם יש, אז יש אולי בתי ספר, אולי גני ילדים ובית ספר יסודי, גם זה לא, גם זה לא בטוח באזורים האדומים, אבל מה שרציתי לומר זה שהרבה מיהודי איטליה, פרנסתם באה להם בשל התיירות, כן. ולכן אנחנו רק נזכיר שרק ברומא לבדה בשנה מדובר על 40 מיליון תיירים. כן. אז המצב הכלכלי הוא בחירה. כן. אנחנו יודעים גם שכמה וכמה יהודים גם הצטרפו לסטטיסטיקה העגומה וגם הם נפטרו בשל הקורונה. מנסים לעזור. גם בקהילות הקטנות, השגרירות נמצאת בקשר עם כל קהילה או קהילה, לפחות פעם בשבוע, אני מקפיד על זה שהצוות שלנו ידבר וישאל מה שלומם, מה קורה, מה חסר, אם אפשר לעזור. אפילו עצם ההתעניינות של שגרירות ישראל מעודדת את האנשים. אנחנו, סך הכל, אני רוצה לספר לכם גם... ממש לסיום. לסיים במשהו של תקווה. המדדים, בגלל... החודשיים האלה של ה... זה לא סגר טוטל, וזה כמעט סגר. המדדים מאוד משתפרים. כמות הנדבקים ירדה בצורה משמעותית, גם אחוז הנדבקים. והדבר החשוב יותר זה שמקדם ההדבקה, ה-RT, כן. ירד לראשונה מתחת לאחד. יפה, המצב יותר טוב מאצלנו. זה אומר שהמצב לא יותר טוב, המצב קשה, זה אומר, לא, המצב בישראל הרבה יותר טוב, גם עם המקדם, הרבה יותר טוב המצב בישראל, כי אנחנו בסך הכל בודקים את הנדבקים, את המתים, את הזה, אי אפשר להשוות, המצב בישראל עכשיו ממש לאין ערוך יותר טוב. כן. אבל באיטליה, לעומת המדדים, אנחנו יכולים להגיד, שיש מגמה של שיפור שנראה את אותותיה בשבועיים, שלושה הקרובים. כן. ובואו נקווה שהחנוכה, אנחנו גם נרצה לעשות איזשהו אירוע יפה של הדקת נר חנוכה, עם המשלחת שם, עם בכירים בישראל. מקסים. שגריר ישראל באיטליה. דרור אידר, תודה רבה שהיית איתנו. חנוכה שמח. חנוכה שמח, בוא נעשה לה. ואיך אומרים בהצלחה? גרנד סקססו? un buon successo o un buon calopa. אני אשתדל לזכור את זה. תודה רבה. להתראות. אנחנו לעניינים כאן, מאמץ מצרי וירדני לשיקום יחסים של הרשות הפלסטינית עם מדינות ערב המתונות. הדבר הזה עמד במרכז ביקורו של אבו מאזן בירדן ובמצרים, ואיתנו ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, שלום. ערב טוב. מה בעצם היה במפגש הזה? אז לראשונה מאז שנותקו היחסים בין ישראל לרשות, מבקר אבו מאזן במדינות ערביות, הוא היה במצרים ובירדן בשבוע שעבר, ואנחנו מבינים שהביקור הזה נועד למעשה לסלול את הדרך של אבו מאזן לחזור אל חיק המדינות המוסלמיות, הסוניות המתונות, כלומר המפרץ, לאחר מה שהוגדר כביקור קצר ולא חיובי בציר הקטרי והטורקי שמזוהה עם האחים המוסלמים. אנחנו מבינים שנשיא מצרים הציע לאבו מאזן לשפר את יחסיו עם האמירויות, עם בחריין שחתמו על הסכמי שלום עם ישראל, מה שגרם למתיחות משמעותית. הוא צריך לקבל משהו, כי כרגע כבודם הושפל. אנחנו מיד נראה שישנם כבר סימנים של אפשרה ביחסים שהיו מאוד מתוחים בתקופה האחרונה. אפילו הנשיא המצרי מציע לירח פסגה ערבית בקהיר. מהצד השני עונה לו אבו מאזן שהוא לא פוסל את הרעיון, אלא בכל מה שקשור למסע ומתן מול ישראל, אבו מאזן מתעקש על כינוס ועידה בינלאומית בחסות הרביעייה, כלומר האום. ובאשר לשאלתך, אז כבר ישנם סימנים בימים האחרונים לסוג של אפשרת יחסים בין הרשות לבין המדינות הסוניות המתונות. למשל, בסוף השבוע, כאשר עלו מהמפרץ דיווחים על חיסול המשבר בין הסעודים לקטרים, נקטה הרשות הפלסטינית בעמדה ניטרלית, שר בכיר ברשות בירך על הקרבה הערבית הערבית, בפתח הוציאו הודעות שמברכות על
שלמותו של המחנה הסוני. שיחת טלפון התקבלה ממלך בחריין אצל אבו מאזן, תנחומים על מותו של סאיב עריקאת. יתרה מכך, הבחריינים שמכחישים את הפרסומים כאילו הם מתכוונים לקנות תוצרת מההתנחלויות בישראל, גם היא מעלת מפלס האופטימיות ברשות. אבל מעל לכל הדברים שאומר פייסל אל טורקי, מי שהיה שר המודיעין הסעודי לשעבר, את זוכרת בטח את בנדר בן סולטן, שלפני חודשיים עשה שמות ברשות הפלסטינית. הנה מגיע עכשיו פייסל אל טורקי ומעלה את מפלס האופטימיות ברמאללה. בואו נראה קטע מהדברים שהוא אומר. Of the Balfour Declaration, they have forcibly evicted the inhabitants of Palestine after the 1948 war, as attested to by Israeli historians. They burned the villages of the Palestinians to the ground. They repeated that calumny after the 1967 war, when more of the inhabitants of what remained after the 1948 war were equally dispossessed of their lands. Despite several UN Security Council resolutions rejecting the acquisition of territory by force of arms, all Israeli governments paid no heed to them. אוקיי, לא הבנתי, אז הוא חוזר להצהרת בלפור, והוא חוזר למלחמת העצמאות שלנו, הנכבה שלנו. אז שואלים למה זה מגיע. אז ההסבר הסעודי הוא למעשה... רגע, תיתן לנו עוד פעם פריימינג, מי זה הבן אדם? פייסל אל טורקי היה שר המודיעין הסעודי, אחד מראשי השלטון הסעודי, אחד האנשים החזקים. ישנן שתי סיבות למה הוא אומר את הדברים דווקא בעיתוי הזה. הסיבה הראשונה, שומעים אותה בעיקר מסעודיה, זה למעשה תגובת נגד של הסעודים על חשיפת הביקור של ראש הממשלה בסעודיה. כלומר, אל תמהרו לחשוב שאנחנו ביחסי אהבה עם ישראל, אנחנו עוד שומרים נאמנות לפלסטינים. נכון מאוד. הפלסטינים כמובן מפרשים את זה בתור מתנה של הפשרת היחסים, וזה מביא אותי לדבר הבא. העיתון אילף הסעודי, עיתון חשוב בסעודיה, מפרסם בסוף השבוע ידיעה לפיה הירדנים העבירו לראש הממשלה החלופי, למר בני גנץ, הזמנה לבקר ולהיפגש עם המלך עבדאללה, משום שהירדנים רואים בגנץ ובאשכנזי כמי שעצרו את הסיפוח, ומי שכעת יכולים לחדש את המסע ומתן מול הפלסטינים. הבוקר שאלנו את לשכתו של השר גנץ לפשר הדברים, כן. התגובה הייתה לא מתייחסים. מעניין. כאמור, גם בסוף השבוע פנה גנץ לפלסטינים דרך הרשתות החברתיות, וקרא להם לחזור לשולחן המסע ומתן, לתאם את המאבק בקורונה ועוד ועוד. זה באשר להפשרת היחסים בתחום הערבי. ברוך ידיד, פרשננו לעניין הערבים, כרגיל, מעניין, תודה. גם לך. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד חוזרים. מחקר חדש מצביע על התעצמות השנאה והמתחים בחברה הישראלית. אני לא יודעת, צריך לדבר על זה. איתנו דוקטור גלעד וינר, מנהל הקונגרס הישראלי, שלום. מה זה הקונגרס הישראלי? הקונגרס הישראלי זה מיזם משותף לאוניברסיטת בר אילן ולקרן מנומדין בראשות איש העסקים חיים טייב, שבעצם מה שאנחנו עושים זה לנסות ליישב את הסכסוכים בחברה הישראלית באמצעות הצעה של ידע וכלים שיעזרו לבנות הסכמות בסוגיות במחלוקת. עכשיו, אם בודקים את המחקר הזה ברשתות החברתיות, אני בטוחה שהקו הוא אדום, בוהק בוהק, אבל אם אתה מסתכל פה ברחוב או פה בערוץ 20, אז נראה לי שאנחנו לא בטוח נמצאים באותו מקום. נכון, אני חושב שמה שבעיקר אנחנו רואים זה שלצד תחושה מאוד קשה של פילוג ושיסוי, ולפעמים גם רגשות שליליים כלפי האחר שלנו, אנחנו רואים גם רצון מאוד עמוק להתקרבות והתאחדות וחתירה למטרות משותפות. והרגשות האלה שעומדים באיזושהי סתירה, האחד עם השני, הם המורכבות של המציאות הישראלית. אוקיי, אז מה עושים? אני מבינה שאתם עושים עכשיו, מחר, כנס? אז אנחנו... למציאת חיסונים, לא לקורונה. נכון. אז אנחנו פעילים לאורך כל השנה, אנחנו פועלים גם ברמת הידע והצעות מדיניות, אבל גם ברמת שיתוף פעולה עם ארגוני שטח רבים. מחר מתקיים כנס מאוד מאוד חשוב עבורנו, שאנחנו עושים בשותפות עם ארגון גישורים ומוזאיקה והתוכנית ליישוב סכסוכים בבר אילן, שאנחנו מכנסים יחד אנשי ונשות מקצוע שעוסקים באמת בגישור ויישוב סכסוכים, ומנסים לחשוב האם יש מזור למגפה הזאת שאנחנו רואים, שהיא
לא רק הקורונה, לקורונה מצאנו את החיסון, יש לו סיכוי הצלחה טובים, אנחנו מקווים, אבל אנחנו נשאר עם השיסוי הזה גם אחרי שבתקווה, בעזרת השם. מחזירים את הכתר כן. לעם ישראל כעם מאוחד, עם אלף מקווים. מגשרים. כן. מה נאחל לכם בהצלחה? אתם רוצים שורה ראשונה מה לעשות? ממני אז... ככה טיפ בחינם? כן. קודם כל, תפטרו את הפוליטיקאים, ואז פי, אתם מסודרים. אז אני רוצה להציע שורה ראשונה, לפני זה עוד, כן. קודם כל להיכנס לפייסבוק של הקונגרס הישראלי, להירשם לכנס, וזו יצעד ראשון הרי נכון. הרי זה כה פשוט. תודה רבה, דוקטור גלעד וינר, מנהל הקונגרס הישראלי. אנחנו אל משהו אחר לגמרי, אולי בעצם יש בו איזשהו קשר, נדבר על זה עוד רגע. ארגון משפחה אחת מוציאים ספר מיוחד, שבו מופיעים חפצי נרצחים בפעולות האיבה, ואיתנו הרב אורי שרקי, אביו של שלום שרקי, זיכרונו לברכה. שלום לך. ערב טוב, שלום. הרב שרקי. וזה הספר שאתה ככה מחזיק ביד. כן, הרי הוא. הרי הוא. כן, הוא הוגש אתמול לראש הממשלה. יפה. ישבנו אצלו, ויחד עם יושבת ראש ארגון משפחה אחת, שנטל בלסברג, ועם הצלם יעקב גרופינקל, ו... גם מרים פרץ הצטרפה בזום, כי היא בבידוד, והצגנו לפני ראש הממשלה את הספר הזה, שבו... אנחנו רואים עכשיו, והנה, תמונה כבר, כן, שמו את זה. כן, אז... התמונה הזאת היא בעצם החפץ שאנחנו תרמנו, אפשר לומר, לצילומים. זאת התלית שלבש בני, שלום שרקי, והיום הוא משמש כחופה. וואו. כן, וואו, כחופה, ממש... כל המשפחה וכל המעוניין יכול לקבל את החופה הזאת ליום הניסוי. רגע, תראו בבקשה את הספר, לא את הויזואליה הזאת. כן, נראה את, הס... כן. את התמונה שוב של החופה. הנה, התמונה של ה... זה בעצם התלית, מה, חתכתם אותה ותפרתם אותה שוב? כן, כן, כלומר, כתבנו עליה פסוק, ברית שלום, לעולם, יהיה איתם וכו'. ובנוסף לכך, אני ואשתי ישבנו, כלומר, עמדנו מתחת לחופה הזאת, לפי בקשתו של הצלם. וואו, זה בעצם שניכם שם מתחת ל... כן, האם הייתי יאמר לשבחו שהוא מבקר... זה רגע קשה בשבילך, לא? בוודאי, בוודאי, אבל אנחנו אופטימיים באופן קרוני, הייתי אומר. אנחנו מבינים שאנחנו לוקחים את האסונות שלנו לא כדי לשקוע, אלא כדי להתעצם. ואת זה גם אני אמרתי לראש הממשלה שמאוד התרגש מהספר, אני אמרתי לו, אני מאוד מקווה שהדברים האלה נותנים לך כוח ולא מחלישים אותך. ואני חושב שבאמת עם ישראל זקוק לספרים כאלה, ספרים עוצמתיים שמנציחים את ה... את הנרצחים. יש כבר זוג שהתחתן עם התלית הזאת? כן, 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 ברוך השם. אז הרי סך הכל הפיגוע היה לפני 5 שנים. אני מעריך שבערך כ-15 חופות כבר נעשו מתחת לתלית הזאת. וואו, ובשבילך אני מניחה שזה מרגש, ולזוגות זה קצת אומץ. כן, אבל זה... להכניס את ה... כמו ששוברים את הכוס בעצם. אתה מכניס את הצער לתוך השמחה. אבל זה גם ביטוי של אהבה. זה לא רק ביטוי של צער. זה ביטוי של אהבה אמיתית, של אהבת ישראל גדולה. אנשים מבינים שאלה שנפלו, הם לא נפלו סתם ככה. זה לא תאונת דרכים. אני לא מזלזל חלילה בתאונות דרכים, אבל פה מדובר במשהו שנעשה בתוך המלחמה שלנו על הארץ שלנו. זה מתוך, אפשר לומר, הרצון שלנו לשוב לחיים שלמים ונורמליים, ובדרך אנחנו גם משלמים מחיר. אנחנו רגע לפני חנוכה, מדברים הרבה על גבורה בחנוכה. יש לנו עם גיבור לדעתך? אין שום ספק. עם ישראל, איך אמרו חכמנו? אין השכינה שורה אלא חכם, גיבור ועשיר. עם ישראל הוכיח לאורך כל הגלות שהוא חכם. היצירה היהודית היא מלאה בחוכמה. מלחמות ישראל, עמידתנו מול הטרור, כל אלה הוכיחו שאנחנו גיבורים. אנחנו מתחילים גם קצת להיות עשירים, מדינת ההייטק, זה גם כן משהו, גם זה חלק מההצלחה של עם ישראל. אז בינתיים נסתפק בגבורה, וכמו שהסבא של בעלי היה אומר, וקצת ירוקים בצד לא יזיק. בהחלט. הרב אורי שרקי, תודה רבה שהגעת עם הספר, מה שנותר, וזה בטח אפשר לקנות דרך ארגון משפחה אחת. כן, דרך משפחה אחת, דרך ארגון משפחה אחת. יפה, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה חנוכה שמח. חג שמח ומלא לכולנו. אור. תודה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו למאבק נגד תוכניות הבנייה במערב ירושלים, שעל פי הטענות עומדות להחריב
כמה מהמעיינות היפים ומהחורש שסביב העיר, ואיתנו עודד כספי ממובילי המחאה שנקראת מצילים את הרי ירושלים. שלום. ערב טוב. אז תוכניות רכס הרי לבן, זה נקרא, באזור עין לבן, מי שמכיר, אזור גן החיות התנ"כי, מה בעצם, על פי הבדיקה שלכם, הטענות שלכם, אמור בעצם להרס? אז ברשותך, אני רק אתחיל מלתקן טעות נפוצה. התוכנית הראשונה שמקודמת היא תוכנית רכס לבן, אבל למעשה המאבק שלנו, המאבק של מצילים את הרי ירושלים, הוא נגד מכלול של תוכניות, למעשה 4 תוכניות, על כל הגבול המערבי של ירושלים, על כל האזור המיוער, אזור שופע המעיינות, אזור עם אזורי טיול, מסדרון אקולוגי חשוב. המורדות של מושב אורה, נכון? האזור של בית איקסה באזור רמות. בקיצור, כל מערב העיר והחורש. עכשיו, אין תכנון סביבתי באזור הזה? גם כשרוצים לבנות, אין תכנון להשאיר את המעיינות, להשאיר חורש? לצערנו, המתכננים של התוכניות האלה מתהדרים שאליהם תוכניות סביבתיות שמודעות לסיטואציה ומתיימרות לעשות סקר שטח. ואנחנו נחרדים קודם כל מעצם הבחירה והרעיון לבנות מחוץ לירושלים, לבנות על השטחים הערכיים האלה. אז רגע, אז אולי כדאי להפריד. אם אתם הולכים, מה שנקרא, על כל הקופה, אסור לבנות מסביב לירושלים, אז זה בעיה, כי ירושלים צריכה להתרחב. אנחנו רוצים שירושלים תהיה עיר שגרים בה הרבה אנשים. אז אנחנו רוצים לאתגר את התפיסה הזאת. חשוב לבנות בירושלים, חשוב להגדיל פה את היצע הדירות, אבל לדעתנו, לתפיסתנו, ממש אין צורך להרחיב אותה מחוץ לגבולות הקיימים של העיר. יש לנו כמה עתודות קרקע יש בתוך ירושלים? יש דוח עתודות קרקע שמצביע על למעלה מ-80,000 יחידות דיור פוטנציאליות בתוך העיר, שזה מספק את הצרכים העירוניים עד 2040. ולכן הפגיעה בשטחים שכל ירושלמי וכל אוהב טבע בכלל נהנים מהם, יוצאים לטייל בהם, מחזיקים את הסביבה העירונית והחברתית שלנו, בהם אין סיבה לפגוע. איפה יש עתודות קרקע בתוך העיר? לא הבנתי. יש היום הרבה פרויקטים עירוניים שמקודמים, חלק במסגרת תמאות, פינוי בינוי וחידוש עירוני. יש היום פרויקט בנייה גדול של מורדות ארנונה ובנייה לאורך תלפיות, ובנוסף לאלה יש מתווה חדש של בנייה לגובה לאורך קווי הרכבת הקלה. הייתם רוצים שיבנו במזרח העיר? תראי, הוויכוח לגבי מזרח העיר הוא סוגיה פוליטית שאנחנו בכוונה נמנעים מלגעת בה, כי המאבק שלנו הוא מאבק של כולם. אז זאת השאלה, ואגב, סתם מעניין אותי, אני מזדהה עם הרצון לשמור כמה שיותר שטחים ירוקים, אבל סתם שהסתכלתי על הפרויקט, אז ראיתי שהרבה מאוד תומכים הם דווקא מהשמאל, נורית גרץ, מאיר שלב, אלכס ליבק ואחרים. מעניין אותי למה, ואז גם אם אתם לא נמצאים בבעיה, כי אם לא רוצים לבנות במערב העיר, ובטח אנשים כאלה גם לא רוצים במזרח העיר, אז אנחנו נגיע רק לשמיים. אז תרשי לי לנפץ את התפיסה שהמאבק הוא מאבק של השמאל. חברים במאבק שלנו, גם אנשי ימין, גם נבחרי ציבור מהימין, סגן ראש העיר שלנו, חברי קואליציה בעירייה, חברי כנסת מהליכוד. זרוק שמות. אריה קינג, סגן ראש העיר, הולך איתנו מיום ראשון, אפרופו אינטרסים לבנות במקומות אחרים. צחי הנגבי. כלומר, הצלחתם כן לעשות שותפויות. בוודאי, בוודאי. אוקיי, אז רגע, אבל אם לא בונים ממערב ולא ממזרח, אז אתה אומר, זה רק לגובה, ואז אנחנו מאבדים את הייחודיות של ירושלים. אנחנו אומרים שירושלים היא עיר מאוד פרוסה, זה יוצר קושי ענק בתחבורה ציבורית, וקושי ענק לעסקים מקומיים, והפתרון הוא בהחלט בנייה לגובה וציפוף. ואם וכשנצטרך לצאת ולבנות במקומות אחרים, חייבים לשים את הערך של שטחים פתוחים, של מקומות בילוי, של מעיינות ושל טבע, חייבים לשים אותו מול העיניים. זה חייב להיות שיקול מצד המתכננים, וזה חלק בלתי נפרד מהנשמה של ירושלים ומאורך החיים של הירושלמים. כן, בהחלט נושא מעניין. אתה יודע מה בא לי, זה לא כזה חדשותי לסיים ככה, אבל עם השיר של נעמי שמר, לסיים, אם בהר חצבת אבן להקים בניין חדש, לא לשווא הכי חצבת, כי מן האבנים האלה ייבנה המקדש. כל בניין בירושלים זה לבנות את בעצם בית המקדש או את הגאולה שלנו.
אבל אני מסכימה איתך לחלוטין שזה צריך לעשות תוך תכנון סביבתי ותוך שמירה על ערכי הטבע. תרשי לי רק להוסיף לסיום שזה לא רק עניין סביבתי. את דיברת עכשיו על מסורת ועל האופי של ירושלים. זה אזור היסטורי, זה אזור עם אתרים ארכיאולוגיים מימי הבית הראשון והשני. זה אזור מורשת לאומי כמעט הוכר על ידי אונסקו. ואנחנו בימים אלה מוסיפים עוד בניין במאבק שלנו, ויוצאים לקמפיין מימון המונים במטרה לרתום את הציבור ולגייס כסף למאבק הזה, שמייצג את כל שכבות הציבור, במטרה לקדם התחדשות עירונית ראויה. ונתתם גם רעיון לעוד שם למעיין, אין מצב. תודה רבה, עודד כספי. תודה לכם. חנוכה אוטוטו כאן, ביום חמישי נדליק נר ראשון, וביום ראשון כאן בערוץ 20 אנחנו מזמינים אתכם לחגוג איתנו חנוכה מסביב לעולם, 12 שעות של מוזיקה והדלקת נרות בקהילות יהודיות ברחבי העולם. הולך להיות חג יהודי של אור וגבורה, ומצטרפת אלינו עכשיו יעל שבח, אשת הרב רזיאל שבח, זיכרונו לברכה, שלום. שלום. אז יום שעניינו להעצים את הגבורה והאור של העם היהודי, ולצד מרים פרץ ונתן שרנסקי, את נבחרת לקחת חלק. אז כמובן הסיטואציה הזו היא בעל כורחך, אבל רציתי לשאול אותך אם את מרגישה גיבורה. אני חושבת שהמילה גיבורה היא מאוד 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 גיבור קיבלה בעיקר בשנים האחרונות. ממש איזה משהו מאוד חזק. הד מאוד מאוד חזק, אנחנו מתייחסים לגיבורים שלנו ביתר סט, כאילו לגיבורים הברורים שלנו, אלה שמתו כבר, או אלה שעל קידוש השם, וכל הדברים האלה. בשבוע שעבר הייתי בשיעור של הרבנית ימימה, כשהיא אמרה שגבורה בסופו של דבר, זה לפי החזל, זה מי שקם בבוקר, נוטל ידיים, הולך לעבודה, חוזר מהעבודה, עושה סדר ערב, מי ששומר על סדר מסוים לאורך היום שלו. אני חושבת שבימים האלה של הקורונה, אני מרגישה מאוד גיבורה בהקשר הספציפי הזה, כי הצלחתי לשמור על שגרה, אני עדיין מצליחה ברוך השם לשמור על שגרה עם המשפחה של ארוח, מתי אוכלים ארוחת בוקר, מתי קמים בבוקר, הלמידה מרחוק הזאת, מתי אוכלים צהריים, מתי הולכים לישון. את לגמרי גיבורה בעיניי שבתוך הקורונה הצלחת לשמור ולהתגבר על כל הקשיים שיש, אבל את גם גיבורה בעיניי כי נשארתם בחוות גלעד, ובחרת לקבור את רזיאל שם. את גיבורה כי עשית הרבה מאוד בחירות שבעיניי הן באמת מעוררות השראה. ואני רוצה לשאול אותך, אין לנו המון זמן, למרות שבא לי שיחה ארוכה, יש בחירה שעשית שאת גאה בה? כן, ההחלטה לקבור את רזיאל פה בחוות גלעד, זאת החלטה שאני גאה בה מאוד. ההחלטה להקים אנדרטה במקום הרצח, אני מאוד מאוד גאה בה, זה החלטות שהייתי צריכה לקבל אותן. אני לא יודעת, עד היום לא יודעת איך עשיתי את זה, באותו לילה מאוד אפל וקשה בשבילי, באמת למצוא את הכוחות לומר, אני רוצה לקבור את רזיאל בחוות גלעד, ובכך בעצם להקים בית עלמין, ואחרי זה במהלך כל ימות השבעה, במקום באמת לשבת ולהתאבל על מותו של בעלי, אז מינפנו את אותו אבל כדי שיכירו בחוות גלעד כיישוב מן המניין, מה שבאמת קרה שלושה שבועות אחר כך. ובאמת, כאילו בזה אני מאוד מאוד גאה, כן, כי זה חתום עליי. כן. אני חתומה על זה יותר נכון, כן. יש לך סיבה טובה להיות גאה, גם הוצאת ספר במהלך הלא מזמן, שנקרא א' אלמנה, ומי שרוצה מוזמן לפנות אלייך. יש לך תובנות על העם הזה, על העם היהודי, בעקבות כל מה שעברת בשלוש השנים האחרונות? דווקא התובנות שלי הגיעו עכשיו בתקופה האחרונה, מאז בעצם הקורונה, שאני חושבת שאנחנו לא מספיק מודעים לכמה טוב לנו ביחד. וזאת כאילו מבחינתי התובנה העיקרית, שכאילו אנחנו מאוד אוהבים להגיד, יש לנו את הדעה הזאת ואת הדעה הזאת, ואתם גרים פה ואתם גרים שם, ואתם ימנים, שמאלנים, חילונים, דתיים, אנחנו נורא אוהבים להגיד את כל הדבר הזה. אבל בסוף אנחנו גם נורא אוהבים להתעלם מזה ולהצליח ליצור חיבורים מרגשים. זאת אומרת, שמתי לב לזה באמת שיש משהו שעם כל הפערים שיש, כשמצליחים ליצור איזשהו חיבור, כולם מתרגשים מזה. נכון. זאת אומרת, אנחנו צריכים להכניס לעצמנו למודעות שאנחנו אוהבים להיות מחוברים, אז למה צריך להתרגש מזה? פשוט בואו נהיה ביחד וזהו. האמת שאת באמת דוגמה לזה, הפכת את הטוויטר למקום שאיכשהו אפילו נעים להיות בו, לא יאומן. יעל שבח, ביום ראשון את באירוע הגדול של ערוץ 20 לכבוד חנוכה, ושיהיה לכם חנוכה שמח. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם.
תודה רבה. זהו, אנחנו לסיום עם תחזית מזג האוויר, הערב והלילה בהיר וקצת קריר. מחר במהלך היום יעשה מעונן חלקית, תחול עלייה קלה בטמפרטורות. משעות אחר הצהריים צפוי גשם מקומי, בעיקר בצפון הארץ, שיתפשט בהדרגה גם למרכז. עד כאן לערב, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.